אני לא מצביע למרץ רק כי אני הומו. אני לא מצביע למרץ רק כי אני לסבית. בגלל שאני טרנסג'נדר. רק כי אני קוויר. אותי לא ייתנו בנפנוף של דגל צבעוני. אני מצביע למפלגה שתתמוך באומנים עצמאיים ולא תשתיק קולות ייחודיים. שנלחמת על זכותי להינשא לרותי בנישואים אזרחיים. אני מצביע למפלגה שתעזור לי להרגיש בטוח ברחוב ותגן עליי מאלימות. שמקבלת אותי כמו שאני. צבעוני היום, צבעוני יותר מחר. אני מצביע למפלגה שתדאג לזכויות עובדים, כדי שאוכל לסגור את החודש. שתדאג לאימא שלי בכפר שלם, שמאיימים לפנות אותה מהבית. שנאבקת בכיבוש, כי המציאות בשטחים משחיתה גם אותי. אני מצביע למפלגה שתדאג לזכויות של מיילי. אני מצביע מרץ. זה ברור מאליו, אז מרץ. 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 ברור שמרץ. מרץ. מרץ מחויבת לקהילה הגאה כבר 30 שנה. אל תצביעי מרץ רק כי את לסבית, כי אתה הומו או ביו-טרנס. תצביעו כי אתם בני אדם.